שומעים לערוץ שלי. היום אנחנו יכולים לדבר על האנטי ארקרפט טיילר, שלפי דעתי הוא כלי רכב יחסית מאוד מאוד סבבה. כרגע חבר שלי הולך לנהוג באוטו כדי שאני אוכל להראות לכם את האנטי ארקרפט יותר מקרוב כמובן. בגלל שאתם מזמינים את הארקרפט הוא מגיע עם האוטו הזה, שכמובן אתם יכולים לשנות אותו לכל אותו ארקרפט שיש לו קריירה מאחורה. לפי דעתי הוא טריילר הזה מאוד מאוד חמוד, גם הוא הראשון במשחק מהסוג שלו. אני בטוח שבעדכון הבא הם יעשו עוד כמה כאלה כמובן. ואתם לראות, הוא יורה ממש טוב, זה יורה פצצות, זה השיפור השני שלו. יש לו שלוש שיפורים, הראשון שמקבלים עם הטריילר זה רק מיניגנים, ארבע מיניגנים, שזה נחמד. השני, זה כמו של ה-IPC שראינו, שיורה ממש מהר. וזה השלישי, שיריה אחת איתו, זה נחמד, סבבה. אתם יכולים לראות שהאוטו הזה בטח סבבה, כמובן שיש השונות כמו שאמרתי. זה כיף, הוא ממש כיף בתכלס, כמובן שלאחד הוא לא טוב. זה מהמכוניות שחייב שתי אנשים בשביל באמת ליהנות ממנו, כי אם אתה רק באדם אחד, אז טוב שאתה נוהג או שאתה בטריילר, אתה לא יכול גם להזיז אותו וגם לראות כאילו על זה. יש את הבאסה של זה. שאנחנו מנסים לגייס את משטרות כדי שזה יהיה יותר מעניין. יש פה כמה שוטרים? נראה להם מה זה. עוד רגע חבר שלי הולך להוריד אותי על השדה תעופה של טרבור וננסה לעשות בלאגן. כמו שננתק את האוטו מהזה. חשבתי שזה להחליף את הרכב, אז די ברור, אבל שתדעו. אוקיי, זהו חברים, זה הסרטון להיום, מקווה שנהניתם, אשמח לשמור בתגובות שלכם, והסרטון הבא יהיה על ה-MOC.